אתנה, שאני עומדת בצילה, היא בת 30 שנה כמעט, והחדרים שבנינו כאן בחצר הם ממש בצילה. אנחנו נמצאים בבית הלל, בצפון אצבע הגליל, שוכנים ממש על גדות החצבני, שהוא ממש במרחק הליכה מאיתנו. האזור עצמו נקרא גם ארץ פלגי מים, מאחר ואנחנו כאן מוקפים בכל האטרקציות של הנחלים ושמורות המים למיניהם. המיוחד במקום שלנו שאפשר לאורך כל עונות השנה המתחלפות לחוש בתחלופה של הצבעים והריחות, ממש בסביבה הקרובה אלינו בחצר ובמטע הסמוך אלינו ועד קצה האופק. יש לנו 3 יחידות אירוח, 2 מהן זהות שמתאימות לעד 5 נפשות. יש בהן חדר שינה זוגי וסלון שבמידת הצורך הופך לחדר שינה לילדים. יחידה נוספת שלישית, יחידה כפולה, היא מתאימה למשפחה יותר גדולה או לשני זוגות. כמובן שיש לנו מרפסות, מקורות ודשא רחב ידיים, סוכה מוארת עם פינה לברביקיו. המרפסות כולן צופות אל המטע ואל החרמון ונוף עד קצה האופק. ניתן לטייל בסביבה גם ברגל, בין המטעים, אפשר לרכב על אופניים בין שבילי היישוב עצמו, בסתיו השלכת כאן מרהיבה ביופייה. בעלי כנף מכסים פה בלהקות להקות את השמיים. בחורף הכל מסביב מוריק, כל הנחלים מתמלאים במים שוצפים. באביב פרחי הבר של סוף החורף מכסים כל חלקה טובה. הקיץ הוא הזמן לברוח מהעמולה ומהחום למים הצוננים של כל הנחלים פה בסביבה. אני מבטיחה לאורחים שלי יחס חם ונעים וייעוץ בבנייה של מסלולי טיולים באזור, והכי חשוב שירגישו כמוני את נועם ויופי המקום. לחיים.